גורילת אבל אסור לגעת בצבע כחול עם מונקי. אוקיי חברים, בואו נתחיל. עדיף לנו זה עד אזור הסנואו. אז אוקיי חבר'ה. בוינג. אוקיי חבר'ה, זה ממש קרוב. אוי, זה קליל. אוקיי. זה הבעיה, כל המפה הזאת היא כחולה. כן חבר'ה, כל המפה כחולה. מה נעשה? לא יודע. אומייגאד, אני כזה קרוב לסוף, אבל יש כאן את הזיפליין. אוי לא, זאת בעיה. אני בסוף. אל תדאג, זה עד אזור הסנואו. אנחנו נצטרך לעבור עוד הרבה. אזור הסנואו? כן. אוי לא, מה אני אעשה? לא יודע. כזה הרבה כחול. אוקיי איך הגעת לשם? חברים, בואו. קריס, תבוא. אוקיי חבר'ה, בואו נשתמש בדרך המלכה. אוקיי חבר'ה. מה? אני ראיתי אדום לרגע במסך שלי. ראיתי גם. המפה הזאת היא מלאה בגליצ'ים. אוקיי חברים, אוקיי בואו. אנחנו קצת בבעיה, כי... אוי לא, מה נעשה? אוקיי חברים. יד שלי. יאללה, יש! אוקיי חבר'ה, בואו. פורסט אני חושב אין בו שום כחול. כן חבר'ה, תיזהר, יש בפורסט אין שום כחול. רגע, הצבע השתנה. לאיזה צבע? לירוק? מה יש? אוקיי חבר'ה, שלא תגידו שהוא ירוק, אוקיי? אוקיי חבר'ה, הוא אמנם ירוק, אבל זה... אוקיי חבר'ה. לא, זה כזה קשה. פורסט הוא מלא בירוק. נכון חבר'ה. פורסט מלא בירוק. אוקיי חבר'ה, כל המקום כאן חום, אז אני מניח שאני פשוט אעשה קצת ברנצ'ינג. אוקיי חברים, בואו, עושים ברנצ'ינג. אוי לא, אני תקוע כאן. אוקיי חבר'ה. אוקיי. סטומפ. אני על סטומפ. בואו נלך לכאן. אוקיי חבר'ה. יש ירוק. על סטומפ. אוקיי חבר'ה. אני רואה אותך. בואו נלך לכאן. אוקיי חבר'ה. אני רואה כאן ירוק. בואו. ועכשיו. אוקיי חבר'ה, הגענו לסטאמפ. הצבע השתנה לשחור. אוי ואבוי, יונתן, הצבע השתנה לשחור. מה עושים? מה נעשה? הוא מלא בשחור, מה נעשה? אוקיי חבר'ה. ותראה את זה. קדימה. יואו, אוקיי. חברים, אם אפשרתם עד כאן בסרטון, תשימו לייק לסרטון, תירשמו לערוץ ותגיבו בתגובות. אני אוהב את קריסטאג. אני באמת עושה את הסרטונים האלה רק בשבילכם. זה באמת אחד הקשים. אוקיי חבר'ה, וואו. אוקיי חבר'ה, יש כאן. מה שחור? יש כאן. ירוק, יש כאן ירוק. אוקיי חבר'ה, שתבינו, אני לא נוגע.
מאונטנס. רגע, אבל איפה אתה? אוקיי חבר'ה, הצבע השתנה. לאיזה צבע? השתנה. לבן? אבל חבר'ה, כל המפה לבנה. שימו לייק בשביל שהצבע יתחלף. וואו, הצבע התחלף. צבע סגול. כחול? אוקיי חבר'ה, בואו. מהר. אפשר ללכת בשלווה. אוקיי חבר'ה, תודה רבה שעשיתם לייק לסרטון. ומי שלא עשה, זה לא יעזור לנו. אוי לא, הצבע משתנה. הצבע ירוק. יש. אוקיי חברים, סיימנו. חרג'וקי מונקי נפל, אבל הוא עדיין ניצח איתנו. אוקיי חבר'ה, מקווה שנהנתם מהסרטון. אם עדיין לא שמתם לייק, אל תשכחו לשים לייק לסרטון, להירשם לערוץ, להפעיל את כפתור הפעמון ולכתוב בתגובות אני אוהב את קריסטל. ועד אז ביי.